שלום לכל תלמידי איזי, ואנחנו הולכים לפתוח עכשיו את שאלה מספר 10. לפי שורות 10 עד 11, מה היה אפשר להסיק אילו תכונותיהם הנצפות של הכוכבים היו משתנות עם הזמן? אז לכן, מן העובדה שתכונות אלה אינן משתנות לאורך זמן, אפשר להסיק שגם המבנה הפנימי נשאר קבוע כל אותו הזמן. אז שהמבנה הפנימי של הכוכבים קובע את תכונותיהם הנצפות, רגע, שוב שנייה מה שואלים אותנו, מה אפשר להסיק אם התכונות של הכוכבים היו משתנות עם הזמן, אוקיי? אז המבנה של הכוכבים קובע את תכונותיהם המצפות? לא, זה לא נכון. שימו לב שאנחנו מסיקים שהמבנה הפנימי נשאר קבוע אותו הזמן, למה? כי בעצם התכונות הנצפות גם נשארות, בסדר? אבל דווקא אנחנו יכולים להסיק הפוך, שבגלל שהתכונות נשמרות, אז אנחנו מבינים שגם המבנה הפנימי נשאר. ואם זה היה משתנה עם הזמן, אז גם המבנה הפנימי היה משתנה. שהמבנה הפנימי של הכוכבים נקבע על ידי תכונותיהם הנצפות, הוא לא נקבע על ידיהם, אנחנו יכולים להסיק שאם התכונות שלהם לא משתנות לאורך זמן, אפשר גם להסיק שגם המבנה הפנימי שיש להם, הוא נשאר קבוע אותו הזמן. אי אפשר אבל להסיק כמובן את זה, אבל בכל מקרה גם אם היה אפשר להסיק את זה, תשימו לב ששואלים אותנו אם התכונות הנצפות של הכוכבים היו משתנות, בסדר? אז אנחנו מבינים שגם המבנה הפנימי שלהם היה משתנה. כמו שכתוב בתשובה מספר 3, שהמבנה הפנימי של הכוכבים משתנה עם הזמן, לגמרי. שהמבנה של הכוכבים לא משתנה עם הזמן, זה קורה אם התכונות שלהם נשארות קבועות. ולכן תשובה מספר 3 היא התשובה הנכונה. וזהו.